שומעים בחוץ? שומעים בחוץ? טוב, זה כנראה מה יש, נכון? אני חושב שעליו יהיה. אוקיי. בוקר טוב. במהלך השבוע החולף אנחנו סיימנו פסטיבל מוזיקה, והנה אנחנו נכנסים עכשיו לסדרה חדשה, שתכף נדבר עליה מילה. אבל במפגש האחרון שהיה ביום שני של הפסטיבל היה קונצרט עם הקהלה, ושם אני הזכרתי את חבריי לגינה, אבל שכחתי מלא. אני אחר כך הרגשתי ממש לא נוח, גם עכשיו אני אשכח כמה, אבל בכל אופן אני רוצה בכל זאת להזכיר, קודם כל אני לא אשכח כי אלן עומד כאן למעלה, אז אלן ואורי, ואת נינה הזכרתי, את רבקה הזכרתי, תזכירו לי את מי לא הזכרתי, את תמר ותמרה וחנה, ויש עוד, כן? ויעל, יעל לא הזכרתי? וואו, יעל, יעל, וטוב, יש עוד רבים, יש עוד רבים. טוב, את פנינה הזכרתי? את ג'יל, נכון, את ג'יל. מה שאני בעצם רוצה לומר, השמות אולי פחות חשובים, הם לא אומרים לכם, לחלקכם, אבל חשוב לדעת שיש כאן קבוצה מאוד גדולה, מאוד מחויבת, של תושבים, מתנדבים, חברים בקהילת הגינה, אז מגיע להם מלא מלא קרדיט על כל מה שקורה כאן בגינה. ואנחנו גם, ישראל, את ישראל שכחתי. ואנחנו מאוד שמחים לצרף אלינו עוד מתנדבים. אנחנו פעילים בימי חמישי אחרי הצהריים, למרות שנדמה לכם שאנחנו פעילים בשבתות ובכל יום בשבוע, אבל היום הרשמי של העבודה בגינה יחד הוא ביום חמישי אחרי הצהריים. ועכשיו למה שעומד בפנינו, בעצם לפנינו בעצם שלושה מפגשים ש... אנחנו קוראים להם שירה ישראלית או רגעי קסם בשירה הישראלית, המפגש הראשון היום, ובעצם אורי ואני מבשלים את זה כבר, אני חושב, כמעט שנה, וכל פעם יש איזו סיבה, לא נעים לי, כי אורי אני יודע שהוא כל כך עסוק, אז לא נעים לי כך לבקש ממנו שיבוא, הוא בא מאזור המרכז, ובסופו של דבר הגיע הקיץ, אז אמרנו טוב, קיץ יותר רגוע, אבל אני יודע שהיו לו שלשום, אתמול, מחר, מחרתיים ועוד מלא מלא פעילויות, חלקן מאוד מאוד חשובות, אבל כך יצא. אז אנחנו מתחילים היום סדרה עם שלום חנוך, תמשיך עם מתי כספי ותסתיים בחודש אוגוסט עם מופע של מאי ישראלי, אשתו של אורי ואורי, וזה יהיה דבר מרגש במיוחד, אז אני כבר אומר לכם, כדאי לבטל את כל הנסיעות ואת כל החופשות. תשמרו את התאריך. לא צריך לשאול עכשיו, כי הכל כתוב בחוץ, יש פלקט בחוץ, אפשר לראות, אפשר לצלם אותו אחר כך מי שרוצה. אורי הוא חבר קרוב, אנחנו עושים ביחד כבר די הרבה שנים, הרבה מאוד דברים יפים, בכל מה שקשור לחיבור בין מוזיקה, לבין, אנחנו קוראים לזה דיאלוג, אבל בעצם זה חיבור בין מוזיקה לחיים עצמם, ואני חושב שכל אחד יכול מזה, במהלך העיסוקים והתוכניות והקורסים שאורי מעביר בכל הארץ, באוניברסיטאות, בבתי ספר, למורים, לשופטים, רק תעלו בדעתכם לבני נוער בסיכון, אז בעצם זה נוגע לכל דבר ודבר בחיים של כל מי שנחשף לתוכניות האלה, לפעילויות האלה. היום כמובן זה לא יהיה הנושא שלנו, אבל רק כדי להציג את אורי. ואורי, תודה שבאת. תודה רבה. אמנון! אמנון! אמנון, לא לשכוח להדליק את הניידים בתום ההרצאה. אז אני קיבלתי את שלי. שוב, לפגוש אתכם. כשאמנון פנה אליי, הוא ביקש שזה יהיה על המוזיקה הישראלית, ואני שמחתי. חשבתי, אנחנו מציינים השנה 50 שנה למלחמת יום כיפור,
וחשבתי שכדאי לעסוק ביוצרים של שנות ה-70, והמלחמה הזאת כמובן יצרה זעזוע היום ונורא, שהגיע לכל המקומות, ואפשר לראות אותו גם במוזיקה, שינה את המוזיקה באיזשהו מקום, את המוזיקה הישראלית. אנחנו יודעים שהמוזיקה הישראלית תמיד מגדירה ומנסחת את הישראליות בתקופה שבה היא נכתבת, אז שבירת הדימוי של ישראל כמעצמה בלתי נוצחת, המשבר של המנהיגות, הדברים האלה יצרו ספקות רבים. למשל, אני מדבר עכשיו על המוזיקה, מהו הצליל הישראלי הנכון? עד אז זה היה די ברור מה הצליל הישראלי הנכון, וזה היה הלהקות הצבאיות. מאותה נקודה הדבר הזה נשבר, אנחנו רואים הרבה מאוד מגמות חדשות, בועטות, מחפשות דרכים חדשות ומיוחדות. יש מין פיצול במוזיקה הישראלית. זה מתחיל כמובן אחרי המלחמה עם שירים מאוד מלנכוליים. חווה אלברשטיין, שיוצאת עם כמו צמח בר, לשרוק בחושך, מי שזוכר את השיר של אריק איינשטיין, שהיה מנוגן הרבה. מצד שני, ההפך, משהו לגמרי אסקפיסטי, מין זרם הומוריסטי, אסקפיסטי, לפעמים גם ניהיליסטי. אני חושב שהסמל הוא כמובן להקת כוורת, אבל אחר כך אפשר לראות את מאיר אריאל ואריאל זילבר, גם כדמויות ששייכות לזה. המוזיקה הים תיכונית, המוזיקה המזרחית, מקבלת תאוצה, עוד משהו, כן, עוד מגמה במוזיקה הישראלית. אנחנו רואים קבוצה שלמה של יוצרים נהדרים, ואנחנו נדבר על מתי כספי בשבוע הבא, שהוא מייצג אותם, של יוצרים חדשים, מאוד מושפעים ממה שהיה לפניהם, מאוד אישיים, ומביאים משהו חדש מאוד, אישי מאוד, למוזיקה שלהם. ויש לנו כמובן גם את הרוק הישראלי, אחרי להקות הקצב, כן, אמצע שנות ה-60, מגיע, אני חושב, שלום חנוך, שאפשר לראות בו מהרבה בחינות את אבי הרוק הישראלי. נגמר הסיפור הזה של מבקשים מאלתרמן לכתוב משהו, וסשה ארגוב מלחין אותו, ובילנסקי מתזמר אותו, ושושנה דמארי שרה אותו. לא. יש אדם אחד, סינגר סונרייטר, קוראים לזה באנגלית, זה מושפע ממולדות הרוק כמובן, אנגליה וארצות הברית, שגם כותב את המילים, גם מנגן וגם שר, היום הוא כבר עושה בכלל את הכל, כן? אז זה, וזה דבר מאוד מאוד מרתק. לפני שאני אכנס לשלום חנוך, שזה אוקיינוס עצום, אני נראה כמה נספיק, אני חשבתי שמאוד מאוד יפה להראות לכם משהו שבעיניי יסודי, תוכלו למצוא אותו ביוטיוב אחר כך, כי אני לא אראה פה את הדברים עד הסוף היום, וכולם מאוד מאוד יפים, וזה לראות את השלישייה הזאת, שלום חנוך, מאיר אריאל, ותכף תראו גם את מתי כספי, זה דני חנוך, אח של שלום חנוך. אז כל הרוקיסטים המעוללים, כן? שלום חנוך ומאיר אריאל עם העוקצנות שלו, יושבים בקיבוץ משמרות על הדשא עם גיטרות, כל הקיבוצניקים, מתי כספי מגיע לקיבוץ אחר, כן? ומנגנים, זה נראה כמו מה? שירה בציבור בעצם, זאת אומרת, רואים את החיבור המאוד מאוד עמוק שלהם, כן? למה שהיה לפני זה. שלום חנוך אגב סיפר לפני כמה שנים שהוא כתב את אגדת דשא על פי יצאנו את. ואם תנסו אחר כך לשיר במנגינה החדשה את יצאנו את, תראו שזה מסתדר בדיוק. אז בואו תראו קצת ככה מזה. הנה. שירה בציבור, כן? זה הזמר העברי בעצם. הנה מתי כספי, שלום חנוך. מסלול
כן, נורא יפה, נכון? והחיבור לזמר העברי הוא כמובן ברור לחלוטין. אתם לא תראו את ברוס ספרינגסטין יושב על הדשא ושר שירי עם אמריקאי, כן? זה לא יקרה. ופה זה נראה לנו כמעט מובן מאליו. אז שלום חנוך, שנולד במשמרות, זה כנראה השיר הראשון שהוא הלחין לטענתו, בגיל 13-14, זה לא רע. השיר הזה זה שיר יוצא מן הכלל יפה, וזה גם מאוד מאוד מעניין לראות, אם תסתכלו על השיר הזה, שיש בו משהו ככה מעין ספרותי כזה, כן? זאת אומרת, שוב פעם קשור לעולם של הלחנות שירי משוררים. פה שלום חנוך כתב את השיר, כן? אבל יש פה דברים שאנחנו לא רגילים לראות אחר כך אצל שלום חנוך, ויש פה חיבור מאוד עמוק, עמוק ויפה ונפלא לעניין שנקרא הזמר העברי, אפילו הייתי אומר הזמר העברי האומנותי, הדברים הכי יפים שלנו. כן, זאת אומרת, רוקיסט בדרך כלל לא יכתוב את המילה גחליליות, אני יודע, מילים מאוד מאוד גבוהות כאלה, כן, תראו את זה, ושתי עיניים ירוקות שולחות סימפוניות ענקות, כן? יש פה דברים שאנחנו לא נראה אחר כך אצל שלום חנוך, אבל רואים מאיפה האיש מגיע, נטוע היטב, עמוק מאוד בזמר העברי, אפילו היותר אומנותי שלו. בואו נזכר קצת בשיר הנהדר הזה. אני רואה שיש פה כאלה שיודעים גם את כל המילים. זה שלום חנוך השיר הראשון. פעם היו דברים שירים בצוותא. עצור כאן, ותאמינו לי שאני באמת איתכם בסבלכם, זה קשה לעצור את השיר. השיר הזה נשמע מאוד מאוד זמר עברי, נכון? הנושא אגב הוא נושא כללי כזה, כן? זה מין שיר לילה, אתם מכירים אולי את הנוקטורנים של שופן, כן? נוקטורן, כן, משהו שהוא מין שיר טבע לילי כזה, מאוד מאוד מזכיר לנו את הזמר העברי. הדבר הזה הוא נקודה מאוד חשובה. שלום חנוך, מתי כספי, יוני רכטר, שם טוב לוי, יהודית רביץ, כל האנשים האלה באו עמוק עמוק מתוך הבסיס המופלא של היוצרים האלה, כמו סשה ארגוב, כן? ווילנסקי וזהבי ואדמון, האנשים הנהדרים האלה. טוב, שלום חנוך ב-1967 הוא מתחיל להופיע במועדון החלונות הגבוהים של שמולי קראוס, השותף שלו. זה עוד היה תוך כדי שהוא בלהקת הנחל. וכבר ב-1968 מגיע אריק איינשטיין, שתמיד, תמיד זה מרתק לראות איך האיש הזה מגלה אומנים חדשים. זאת אומרת, סיפרו לי שפעם הייתה קצת גישת קופת חולים. קודם כל, כך פתק, חכה, יש מישהו לפניך. לא, לא, ממש לא. אריק איינשטיין רואה מישהו מוכשר, לא חשוב, כן? ישר לוקח אותו. זה דבר שהוא אגב מדהים, לראות את החוסר אגו באיזשהו מקום, כן? ולהביא אנשים כל כך מוכשרים. 1969, אתם זוכרים את להקת השלושרים,
כן, בני אמדורסקי וחנן יובל, עוד אחד עם משמרות. וב-1970, תראו איזה מהירות, כן? פה, כן, הוא משתחרר מהצבא, פה כבר בעצם אריק איינשטיין לוקח את שלום חנוך, זה מדהים. אריק איינשטיין כבר היה סטאר גדול, ובעצם מוציאים את אחד האלבומים החשובים במוזיקה הישראלית, אפשר לדבר רק עליו, זה נקרא פלסטלינה, ותראו איזה יופי, שוב, הפרגון הזה, אריק איינשטיין שם את שלום חנוך באותו גודל, אותה תמונה לידו. זה של שניהם, כן? זה לא רק שלי, אריק איינשטיין. באלבום הזה יש המון שירים מופלאים, אחד שקצת נשכח לאחרונה, אתם בטח מכירים אותו, זה השיר מאיה, אתם זוכרים? כבר שרים נהדר, בדיוק. אז תכף נשיר עם שלום חנוך. בכל מקרה, השיר הזה הוא נראה קטנצ'יק, הוא קטן, אבל הוא שינוי עצום במוזיקה הישראלית. אין פה יותר את הקולקטיב, את האנחנו, אין פה את העבודה, את המלאכה, את השמירה על הארץ, או שירים כלליים כאלה, על הטבע, נוקטורנים, יש פה את הכי אישי שיש. אבא שבסך הכל כותב שיר, כן, לאיך תראה הבת שלו, כן, שעונת לי בלב, ומנסה להסתכל. מה יותר אישי מאבא ששר לבת שלו? ואין יותר את הגחליליות וסימפוניית ענקות. יש עברית ישירה מאוד, אגב נפלאה, הוא לא מוריד את העברית, כן? אלא זה כל כך מדויק, כל כך יפה, אבל לא מנסה להיות ספרותי. הנה, בוא נזכר במאיה. מאמא, מאיה, מאיה קטנה שלי, מה את חושבת, מה את אוהבת, מי? מאיה בי, מאיה, מה השתנה בי? שיר נהדר, והשיר הזה הוא סוג של מהפכה במוזיקה הישראלית. הנה הכי אישי שיש, ושוב הטקסט לא מנסה להיות עם דימויים ומטאפורות, השיר הספרותי הנפלא, כן? בייחוד כמובן הדברים המולחנים, אלא יש פה משהו מאוד מדויק, שלום חנוכי. בתקופה הזאת גם אנחנו מכירים היטב את חבורת לול, אורי זוהר, דורי בן זאב, כל החבורה הנהדרת הזאתי, שבלול, נכון? גם התקליט אז היה, עכשיו זה חוזר, וגם הסרט. אני רוצה להראות לכם, יכולת להראות המון דברים, ויש פה כל המערכונים המאוד מצחיקים כמובן, אבל רציתי להראות לכם שוב שיר שבעיניי יותר טוב, ואני מגיע לתוך האקדמיה, כן? יותר טוב מכל עבודה דוקטורט או מאסטר על המוזיקה הישראלית, וזה השיר "למה לי לקחת ללב", אתם זוכרים את זה? השיר הזה זה בתמצית כל התקופה, כן? מצד אחד אריק איינשטיין שר בנוגות, ומי שזה יודע מה זה אקורדים, מאוד, כן, הצלילים ביחד, מאוד מאוד השיר הישראלי, הזמר העברי, הנוגה עם המסע החוץ מוזיקלי, "למה לי לקחת ללב", הרי אני לוקח ללב, כן? ומצד שני, פתאום, שלום חנוך מהצד השני מתפרץ, כן? תן לחיות, תן לאהוב, תעזוב אותי כבר מכל הדבר הזה, כן? וזה כל כך יפה לראות את המאבק הזה
בין אם תרצו שירי ארץ ישראל, כן? הזמר העברי, לבין הרוק החדש המתפתח של הצברים החדשים, כן? של שנות ה-70. אני אראה לכם את זה קצת, זה שיר ארוך. תסתכלו אגב, עוד דבר נפלא, פשוט נפלא, שרואים אותו, שתמיד מסתכלים על הקליפים האלה. אורי זוהר, כן? עומד ככה מול אריק איינשטיין, האף כמעט נוגע אחד בשני. יש ענייני ראייה, עזבו, זה לא מה שמשנה. מה שיפה זה לראות איך בעצם הוא מלמד את שלום חנוך, ממש מלמד אותו, מה זה אומר לשיר למישהו. אני לא יודע אם הייתם פעם באולפן הקלטות, יש קיר כזה, כן, וזכוכית. המון אנשים יושבים בקונטרול רום, שם בעצם הטכנאי וזה, ואתה צריך לייצר משהו שהוא מאוד מאוד אישי. אז פה, לא שלום חנוך, הוא עומד מול אריק איינשטיין במקרה הזה, כן? בעצם אנחנו יודעים כמה אריק איינשטיין, כל פעם שהוא שר, זה כאילו שהוא שר לנו. אתם מרגישים משהו מאוד מאוד אינטימי. אני חושב שאולי הוא למד את זה כאן. תראו כמה שזה יפה. הנה השיר הזה. זה מייצג את הזמר העברי, הנוגות הזאת. שיר שהוא ממש יצירה, מאוד מאוד יפה. אז ראיתם את המאבק הזה, נכון? את הפריצה של שלום חנוך, תן לי שמוח, כן? פשוט לאהוב, כן? טוב, אז זה שבלול. אחר כך רק אני אגיד לכם, בתקופה שלום חנוך החליט שהוא גם רוצה לנסות, שתמיד יש את האמביציה הזאת להצליח בחול. אז הוא נוסע לאנגליה, מנסה ולא מצליח. חוזר לכאן לארץ, למי הוא פונה בטח ראשון? אריק איינשטיין, אריק איינשטיין הגדול,
באותה תקופה מוציא את האלבום הראשון של החידושים שלו למוזיקה הישראלית, ארץ ישראל הישנה והטובה. זה הוא, זה מטבע לשון של אריק איינשטיין, שבעצם כלל הרבה מאוד חידושים למוזיקה הישראלית. נפלא, איזה יופי שהוא עשה את זה, כן? הוא כבר מסתכל על הזמר העברי לפני, לפניו, כן? ומנגיש אותו לתקופה של אז. אז רציתי להגיד לכם שהיה שם גם את השיר של שלום חנוך, שמתבקש לבוא ולהלחין שיר של יורם תיארלב. אתם מכירים את השיר הזה, נכון? היטב. הבלדה על יואל משה סלומון, כן? שיר שאגב, אתם יודעים שגרם לה הרבה בעיות וסיפורים בפתח תקווה, שהמשפחות של שטמפר וגוטמן מאוד התרכזו על איך הם הוצגו בתוך השיר הזה. כן, יואל משה סלומון, שמקבל איזה משהו מיתי, כן, בסוף. אבל הנה אתם רואים שוב, זה מאוד מאוד מעניין. שלום חנוך פתאום שוב קצת חוזר אחורה, ומסתכל אחורה אל הזמר העברי, ובעצם כותב, מלחין, שיר שמבוסס על אירוע אמיתי. אני אראה לכם טיפה מזה, רק כדי שתראו שוב את הקשר הזה עם יום אחד. יצאו מוישה סלומון עם אורי זוהר, תראו כמה שזה יפה. יצאו מיפו על סוסי במשך הרוחים. אתה יושב איתו באולפן, נמצא איתו, תראו איך הוא שר אליו, לא למשהו כללי. ביום מוישה סלומון עם חרב באבנה של שלום חנוך הוא ההצטרפות ללהקת תמוז, שמאוד מעניין איך התחילה, זה לא כך משנה לנו. מה שבאמת היה בלהקה הזאת זה הקשר בין שלום חנוך לאריאל זילבר, היה שם קליק יוצא מן הכלל. וגם פה זה מאוד מאוד מעניין, קודם כל אגב ההקלטה של האלבום הזה יוצאת מן הכלל. לואי לאב, דמות מאוד חשובה במוזיקה הרוקיסטית הישראלית, הפיק את האלבום הזה, לא הייתה לפני זה נגינה ברמה כזאת. מה שמעניין אותנו, קודם כל זה המרכיב הרוקיסטי, אבל הכי יפה זה לזכור מה השיר הראשון שאותה להקה הוציאה. מה השיר הראשון? הולך בטל. אז אני רק מזכיר לכם את האימאלה של אריאל זילבר. זוכרים אותה? זה השיר שפרסם אותה בעיקר. המון שירים, אבל זה ידוע מאוד. שיר העבודה והמלאכה, צריך לעבוד מאוד מאוד קשה. זו ברכת סבירה. למי תודה, למי ברכה? אוקיי, החבר'ה הצעירים האלה לא רוצים לא עבודה, לא מלאכה. הם רוצים הולך בתה. זה השיר הראשון שהוציאה להקת המוז. עצמאי בשטח. עצמאי בשטח.
רשלנות, זה השיר הראשון של להקת תמוז. תמוז התפרקה מאוד מהר, מאוד מעניין. שנים אגב היה פרס תמוז, היה הפרס הכי חשוב במוזיקה הישראלית, להקה עם השפעה עצומה, אבל אריאל זילבר פרק אותה מהר מאוד, מי שרוצה יכול לקרוא על העניין הזה. ואחרי שזה מתפרק, שלום חנוך מרגיש שהוא צריך שוב לחזור אל העולם הכי אישי שיכול להיות, והוא מוציא מיד את אדם בתוך עצמו הוא גר, ב-1977. תראו אגב, אדם בתוך עצמו הוא גר, בתוך עצמו הוא גר, פעמיים, כן? אין יותר אישי, כן, שוב, משיר כזה, אין את האנחנו, אין גם להקה, אלא אני שר את השיר. הנה, אני רק אזכיר לכם קצת את השיר הכל כך אישי והכל יפה הזה. כל אומן גדול בכל תחום, הקהל מחכה למשהו אחד, אבל הוא כבר במקום אחר. ושלום חנוך מוציא אלבום שהיכה את עולם המוזיקה בתדהמה, וזה האלבום חתונה לבנה, שאגב מאוד לא הצליח בהתחלה שהוא יצא. כמעט ולא ידעו לאכול אותו. אלבום סופר רוקיסטי. אתם זוכרים את שלום חנוך בהתחלה עם הקול הגבוה, שר כן את השירים? אין יותר. עכשיו יש פה רוק, גיטרות, מה שנקרא, גיטרות דיסטורשן, שירה צרודה, לואי לאב היה שם. עוד מוזיקאי שהגיע אז לארץ, ירוסלב יעקובוביץ', אולי זה אומר לכם משהו. כן, הצ'כי, היום הוא כבר לא גר איתנו, נסע לארצות הברית, השפיע גם כן מאוד על הסאונד ועל המוזיקה הישראלית. אז זה מתחיל בשער הברזל נסגר מאחוריי. זאת אומרת, שלום חנוך סוגר משהו, כנראה שהוא סוגר גם את העולם של הזמר העברי באופן טוטלי, אבל תכף נראה שזה ממש לא כך, כן? יש כאן תקופה חדשה, זה שיר שעוסק, כל האלבום הזה אגב, הוא אלבום קונספט, זה משהו גם שלא כל כך ראו אותו במוזיקה הישראלית שרגילה לשיר ועוד שיר ועוד שיר ועוד שיר בזמר העברי, כן? ופה פתאום יש אלבום שלם שיש לו קונספט מסוים, ואגב עוסק בנושאים שגם לא נגעו בהם בזמר העברי במיוחד. והראשון מהם היה גירושין, אותה תקופה זה הדבר ששלום חנוך כתב עליו. סאונד לגמרי חדש, משהו עולם אחר. תראו את השיר הזה שפתח את האלבום. אני אשמיע לכם את המקור בעצם. אגן, סליחה. אני עובד, עובד.
כן, אתם רוצים רוק? אין בעיה, להגביר. אני אשתדל, כמה שאפשר. אז כל השירים הם מאוד מאוד רוקיסטים, עד שמגיעים לשיר האחרון, תראו, זה נורא נחמד. אני חייב להראות לכם את הטקסט שלו. אלבום שלאחרונה, לא לאחרונה כל כך, אבל חידשו אותו, והוא באמת עכשיו היום מהחשובים והמשפיעים יותר במוזיקה הישראלית. השיר האחרון נקרא שיר דרך. אותי שומעים בסדר? כן. יופי. ותראו פתאום את הרוקיסט הגדול, מכניס טקסטים עוד פעם שבכלל לא שייכים לעולם, כן? למשל, קודם כל יש פה מישהו, אתם זוכרים שער הברזל נסגר, יוצא לדרך חדשה, כלום לא מעניין אותי מה שהיה, פתאום אני חוזר אלייך. מישהו רוצה לחזור אחורה. ויש פה חזרה גם למין עולמות של זמר עברי, תראו, הכביש מתפתל, כפר ערבי, איזה רוקיסט כותב, עצי תאנה במדרון, אדם עם כפי אנשים בשחור, תראו את הטקסט הזה, הרועים כבר כינסו את הצון, כן, זה פתאום טקסטים לגמרי אחרים, כן, לא הרחובות, חשמל וכל הדברים הקשוחים האלה, כל, כן, אז על אם הדרך ישבתי, ממתין לאיזה כוח חילוץ, יש פה גם כל מיני מוטיבים צבאיים כאלה, אבל בעיקר, בא הביתה, הרי לא תעזבי אותי בחוץ, כן? פתאום איזה געגועים לחזור אחורה, כן? ויש פה שיר שהוא קצת מזכיר מין פולק, מנון פולק אמריקאי. הנה אני רואה. בסדר? אני אף אליי כמו ציפור
שיר דרך מאוד מאוד מעניין. באלבום הבא שלו, על פני האדמה, יוצא אחד השירים בעיניי הכי יפים במוזיקה הישראלית. יכולתי עכשיו שעות לדבר איתכם על המוזיקה של השיר הזה, על הטקסט של השיר הזה, על העיבוד של השיר הזה. באמת אין שם, אני אומר לכם, אני לפחות, למה הופך אותו לכל כך גדול. אבל אני מספר לכם את זה גם כי השיר הזה, אני תמיד חשבתי שנים שהוא מדבר על השראה, כן? מין שיר כזה שאומן כותב, אולי שיר ארס פואטי כזה. ותמיד שמעתי אותו בימי הזיכרון. משמיעים אותו, ואני אמרתי לעצמי, למה משמיעים אותו ביום הזיכרון? אגב, לפעמים הרבה פעמים שירים שלא קשורים לעולם הזה נכנסים רק כי הם נשמעים קצת נוגים. והנה שלום חנוך לפני כמה שנים בראיון אמר שאת השיר הזה הוא כתב לאחיין שלו שנפל בתאונה בקומנדו הימי. אז אתם רואים, השיר הזה כן קשור לעולם הזה. הנה, כתוב על הבנות ונשמות ושמות שמות. אוקיי, בסדר. הנה, אני מזכיר לכם קצת את השיר הזה, לדעתי הביצוע הכי יפה שלו. כאן תראו את יהודית רביץ עם הפילהרמונית. גם נחמד, אבל הביצוע הכי יפה זה יהודית רביץ בעיבוד שעשה למתי כספי. אחר כך שתחזרו, אם תרצו, תקשיבו לזה, זה מאוד יפה. בואו נזכר טיפה בשיר הנהדר הזה. אחד השירים הגדולים במוזיקה הישראלית. שיר גדול, אז תחשבו באמת כמה, אם נקרא לזה, שיר עממי כמובן לקח לו מאות שנים עד שהוא הופך לכזה. בתקופה הדיגיטלית שלנו כבר לא יהיו יותר דברים כאלה. אבל שירים עממים, סקוטיים, אירים, אנגליים, כן? אלה שירים של שמחה בדרך כלל, של שחרות אפילו, כן? והשירים, נקרא להם העממיים הישראליים, זה משהו לגמרי לגמרי אחר, עם איזה מסע חוץ מוזיקלי, כן? מה שנעמי שמר קראה לו תחושת היחדיות הזאת, כן? יש משהו קשה, עמוק, אותם שירים הנפלאים, הנפלאים ביותר, שאנחנו שומעים גם כמובן בימי הזיכרון. אני ממשיך הלאה, 1985, מחכים למשיח. אתם בטח זוכרים את האלבום הזה. כל השירים כמעט עם אמירה פוליטית, לא עוצר באדום, שיחסו את זה לאריק שרון, כן? וכמובן ברקע 1982, מלחמת לבנון הראשונה, משבר מניות הבנקים, כל הדברים האלה נכנסו עמוק עמוק אל תוך
יצירה של שלום חנוך. אני אשמיע לכם רק כמה צלילים ממחכים למשיח, מאוד רוקיסטי. זה צולם בנמל תל אביב של פעם. יריד המזרח. נהרגתי בהופעה הזאת, הייתי בתור ילדון בפארק הירקון, ואני זוכר את שלום חנוך צועק, הציבור מטומטם ולכן הציבור ישלם, כולם צורכים, כן? זה היה פעם ראשונה שהייתה מין הופעה ענקית כזאת, כן? בפארק הירקון עם השירים המאוד פוליטיים. שלום חנוך, קודם כל רוצה להראות לכם דבר מעניין, וזה השיר המאוד חריג הזה בתוך האלבום מחכים למשיח, כאילו ששלום חנוך נבהל קצת מעצמו, שוב חוזר אחורה. הוא קורא לזה למראית הדז'ה-וו. ובשיר הזה, תסתכלו על הטקסט, בעיניי הטקסט יש בו משהו מאוד ציני. אל גן העדן האבוד אני חוזר, נגיד שזה הזמר העברי, אני די אשם, שלום חנוך, גם בזה שהוא הפך להיות אבוד אולי. ותראו, בדלת, כן, אל הנוסטלגיה, בדלת זו אני עובר אל מרחבי הזמן. עכשיו תסתכלו, שיר של נעמי שמר פתאום. אל אלומיי ואל חושיי, אל שביר אפר מחוץ לכפר. מה זה? אל קרבתך אליי באור הלילה הכסוף אהבת חיי. ממשיכים. כי מי ידע מה מציאות ומה חלום. זה כמו קצת שיעור מולדת, אתם זוכרים את השיר של של כברת. ומה אמרנו שמחר ומה היום? כמו עבר אשר עבר ושוב הוא כאן על אף הזמן, ושוב פעם תראו את התפאורה המאוד שחוקה קצת של הזמר העברי. השמורת בגורן, קוראים אליי לחזור אל ארץ נעוריי או אהבת חיי, כן? צמרמורת, סחרחורת, תראו את זה, לדעתי זה לא במקרה היה או לא היה, אתם זוכרים את השיר הזה? הזמר העברי, כן? פתאום יש לנו היה או לא היה, כה מתוקה שהיה נוסטלגיה. טקסט שפתאום מסתכל אל הזמר העברי, אבל אני לא יודע איך אתם רואים את זה, כן? בעיניי יש בזה ציניות. ואז שלום חנוך נכנס לאולפן כדי לשיר את זה, ופתאום יוצא השיר הכי רומנטי שיכול להיות. אני אזכיר לכם אותו רק. שיר מאוד מוזר גם, יש בתוכו מילים בספרדית פתאום. אין שום דבר ציני תראו בשירה. שר את זה בערגה עצומה. בתוך השקט הקרוי נוסטלגיה, בדלת זו אני עובר אל מרחבי הזמן, אל אלומיי ואל חושיי, אל שביל עפר מחוץ לכפר, בקרבתך אליי באור הלילה הכסוף אהבת חיי, את היית לי למראית הדז'ה-וו, למראית הדז'ה-וו. נכון שזה יפה, אין פה שום ציניות. הרבה שמו לב לזה, יואב קוטנר שאל את שלום חנוך,
והוא אמר לו באמת, רציתי להיות ציני, אבל כשנכנסתי לאולפן, צממורת, צחחות, לחזור אל העבר, נמסתי, כן? שמושר את זה מאוד מאוד רומנטי. לא היה פה איזה חיבור עם דני פרוזה בפעם הזאת? אני לא יודע, יכול להיות. כן, קטע על הספרדיות הזאת, יכול להיות. תראו, אחר כך, מפה מתחיל קטע מאוד פוליטי אצל שלום חנוך, ושירים שכל אחד מהם עשה סקנדל. אתם זוכרים את בגיל... בדיוק כמוך, האויב שלך הוא בדיוק כמוך, שיר שאגב לא ישמיעו אותו, אבל אני אשמיע לכם כמה צלילים ממנו, ואז אני אלך לשיר מאוד חשוב. שלום חנוך מתחיל להיות יותר ויותר פוליטי. השיר המרתק הזה, ופה לדעתי עכשיו מגיע שיר שהוא ממש סוג של משבר עצום, נקודת ציון במוזיקה הישראלית גם. 1997, כמובן אחרי רצח רבין, ושלום חנוך כותב שיר מדהים. ובשיר הזה הוא קורא לו, קודם כל השיר נקרא אל תקרא לי עם. אדם הוא רק אדם. אין שום עם סגולה, יש רק יחידים. אתם תכף תקשיבו לטקסט של השיר הזה. והוא פתאום מתפרק מכל מה שהכרנו כן, בארץ, חמדת אבות, וחושו אחים חושו, וכל השירים הגדולים שבאמת החזיקו אותם. כן, השירים האלה של הביחד של הישראלי הכל כך עמוק. בא אומן, ולא מישהו אזוטרי, ושר את השיר הזה. עכשיו תראו, אגב, אני אראה לכם את זה, 1997 זה כבר המון זמן אחורה, כן? אולי חלק יראה לכם פתאום up to date, כן? מדבר אז על האלימות, על השנאה. תסתכלו על השיר הזה, על הקליפ שלו, זה באמת איזושהי בעיניי נקודת ציון מרתקת למי שמסתכל על כל ההיסטוריה של הזמר העברי, של השיר הישראלי. ואנחנו יודעים שהשיר הישראלי, מה שאמרתי בפתיחה, מנסח, מגדיר את הישראליות, כן? כל שיר כזה. אולי את השיר הזה נשמע במלואו, אחרי זה אין לי עוד הרבה זמן. נתקדם. אל תקרא לי עם, אל תקרא לי עם, אותם
ישנה, גם המציאות זקוקה להגנה. לשמור תיראל מפני האמונה. אתה נשאר אדם, אל תקרא לי, אל תקרא לי עם. אל תקרא לי, אל תקרא לי עם. אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, הורידו אותו גם יוטיוב, הוא חזר לפני שנתיים. 1997, כן? אנחנו היום בתקופה אחרת. טוב, אז זה השיר החשוב הזה. אני רק רוצה לומר שלאורך כל הזמן, שלום חנוך ממשיך במעשה הכל כך ישראלי מדהים ונפלא. אם תרצו באמת לחשוב ישראליות, זה באמת ההלחנה של שירי משוררים. ועוד פעם, כמו שנעמי שמר, גם אישה שכותבת מילים נהדרות, ולחנים מרגישה שהיא צריכה להלחין את אלתרמן. והנה גם נתן זך, כן? שלום חנוך לוקח את הטקסט שלו, כי האדם עץ השדה, ויכול היה שלא, כן? זאת אומרת, הוא כותב מילים נפלאות, אבל גם המעשה הזה ממשיך אצל שלום חנוך כל כך, כל כך יפה, ושוב רואים את השורש הזה. אחורה אל תוך היוצרים הגדולים של המוזיקה הישראלית. אין לנו זמן לשמוע את זה, נכון? כן, אתם רוצים לשמוע טיפה מזה, ואז נשמע עוד שני שירים אולי. טוב, הנה, אז עוד נורית גבון. השיר הנפלא הזה, ושוב הגדולים ביותר ממשיכים את המהלך הנפלא הזה שאנחנו רואים מתחילתו של הזמר העברי, איך הגדולים ביותר, כן? באמת הגדולים ביותר, מלחינים שירי משוררים, ואיך משוררים גם משתתפים בעשייה הזאת של השיר הישראלי. לסיום, חשבתי שהשיר הזה מאוד מאפיין את שלום חנוך, נגד הרוח. פעם שמעתי רעיון של יהודה אטלס ששואל את שלום חנוך, איך אתה מגדיר את המוזיקה שלך? מה הוא אמר? רוק אנד רול.
מה זה רוק'נ'רול? הוא אמר מוזיקה במציאות של רחוב, של עיר, כן? זאת אומרת, יש משהו מאוד עירוני. תסתכלו על השיר הזה. יש אמנם פנסים דולקים, אבל זה לא הפנס הבודד של חיים גורי, שהיה גר קרוב לכאן, כן? זה פנס בודד אחר, פנס הרחוב קיבה עצמו לדעת, זוכרים את תמוז. יש פה כבר פנסים בתוך עיר, ואתה מרגיש שאתה הכי בודד בעולם, מוצא את עצמך, הולך נגד הרוח. אני חושב שזה משהו שבאמת, כמו שראיתם אולי קצת היום, מאפיין את הקריירה של שלום חנוך. גם להיות אמיץ מספיק ללכת נגד הרוח. אז זה השיר הנפלא הזה, אבל יש לנו זמן רק לשיר אחד, אז לא נשמע אותו עכשיו. חשבתי דווקא להשמיע לכם את שלום חנוך שמשתף פעולה עם מתי כספי. הייתם בהופעה? זה יוצא, באמת, יוצא מן הכלל לראות את שני האנשים האלה על הבמה וגם תומכים אחד בשני. זה, צריך לראות את זה, כי אי אפשר להסביר את זה במילים. באמת שיתוף פעולה יפהפה, ואם זה יגיע לירושלים אני מאוד ממליץ לכם. אז אולי נראה את שלום חנוך, נכון? ואת מתי כספי לקראת ומתי כספי, שיהיה עוד כמה שבועות. אז עם זה נסיים, אני כבר אומר לכם תודה רבה.
אני חושב שלא צריך להוסיף שום דבר. תודה רבה לאורי.